כל בוקר אתה פותח רדיו, הותר לפרסום. הותר לפרסום! אתם יודעים מה זה הותר לפרסום? זה אלמנה, זה הורים שכולים, זה ילדים יתומים. והמערכה מתחממת, זה לא הולך להיגמר פה בצפון, נדלק. וכשזה ידלק, אוי לא בואי לנפשוי. מה שעברנו שם זה פינת, זה גרגירים מול מה שיש שם. ואנחנו יושבים שקטים, שקטים. אומרים פרק תהילים אחרי השם. מה אתה עושה? אמרתי עם הממקים קראתיך השם, סגור. עשיתי וי. כותב רבי דוד אבו דרהם, התענית הזאת, אם חלה בשבת, מתענים בה בשבת. היא לא חלה היום בשבת. אבל אם היא חלה בשבת, מתענים בה בשבת. היא חלה ביום שישי ונכנסים לשבת מעונים. נכנסים לשבת מעונים. למה? מה קרה? אם לא יבוא חס וחלילה משיח, ואני לא מאמין שזה לא יקרה. לא מאמין שיהיה דבר כזה שהמשיח לא בא עכשיו. בשנה הבאה, שוב פעם, יום שישי, שוב פעם, 10 בטבת, ביום שישי, בשנה הבאה, תשפ"ה. מתענים ביום שישי, מחר 5 בבוקר מתחיל תענית. עד מתי? ב-5 בערב, ערבית. הכוס הראשון שתשתה זה כוס יין. זה הכוס הראשון שתשתה. מה קרה? שום תענית אתה לא מתענה ביום שישי, רק התענית הזאת. איזה תענית מדי רבנן אתה תא משבת? אומר אבו דרהם, התענית הזאת אתה מתענה גם בשבת. מה קרה? מה מונח כאן? רבותה, אני רוצה לומר דבר אחד. כותב החתם סופר, כבר הזכרנו את זה. אומר החתם סופר בשם ספר קרניים, של מקובל גדול שלא יודעים את שמו, אבל עליו יש פירוש של דן ידים, של רבי שמעון מאוסטרפולה. דע לך, שבאותה שנה שצר מלך בבל על ירושלים, בעשרי לחודש העשירי, בעצם היום הזה, באותה שנה ישב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו ודן, אם להחריב את בית המקדש או לא, ונתן ארכה של 2.5 שנים כדי שנשוב בתשובה, או 3.5 שנים כדי שנשוב בתשובה. אחרי 3.5 שנים לא שבו בתשובה, הכותרות בישרו, ברוך השם, הצלחה למדה מגדר הטבע, הלכו עם הקדוש ברוך הוא בקרי, והקדוש ברוך הוא גם הלך איתנו בחמת קרי, והחריב את בית המקדש. ומאז, בכל שנה ושנה, ביום 10 בטבת, יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו, ודן אם השנה ייבנה בית המקדש או לא. מחר זה היום. אז מה צריך לעשות? צריכים לקרוע את השמיים. צריכים לקרוע את השמיים, אי אפשר להשאיר את זה ככה. למה אני אומר לכם שזה ככה? בגלל שהשבוע התעוררתי לדבר הזה. תושבי הצפון והדרום, כמה הם? עוד מעט 3 חודשים, האנשים לא בבית. אנשים לא בבית. ניסיתם פעם לגור עם ילדים בתוך חדר וחצי בבית מלון? חדר וחצי בבית מלון, אבא, אמא ושלושה ילדים בחדר אחד. איפה שאתה הולך, אתה נתקע במישהו. חיים בחדר של 20 מטר. מה אתה עושה כל רגע? שלום לאשתך, שלום לאשתך. מה אתה יכול לעשות שם? אנשים בלי עבודה 3 חודשים. חשבתם על זה פעם? חשבתם? היום זרקו 30 טילים בבת אחת. 30 טילים. ברוך השם, כיפת ברזל הורידה את כולם. ככה אמרו לי, אני לא מאוד כאן, אבל ככה אמר לי היום מישהו. 30 טילים, הכל נפל. כל בוקר אתה פותח רדיו, הותר לפרסום. הותר לפרסום! אתם יודעים מה זה הותר לפרסום? זה אלמנה, זה הורים שכולים, זה ילדים יתומים. תחשבו, הייתי השבוע לנחם אבא כזה. תחשבו, תחשבו מה זה. הותר לפרסום, ועוד הותר לפרסום, ועוד הותר לפרסום, ועוד הותר לפרסום. מה הותר לפרסום הזה? זה אלמנות ויתומים והורים שכולים, וילדים ואחים ואחיות ומשפחות. ומי שיש לו 2-3 ילדים בצבא, הוא מסוגל לישון? הוא ישן עם הטלפון בטוח. כל טלפון. ומישהו מתקשר אליו בטעות באמצע הלילה. הוא מצדיק. מי יודע מה זה? אתה יושב בשקט?
כן, ברוך השם, אבי כמה גברתי. יש לנו חומת ברזל, יש לנו... זה, כיפת ברזל, אנחנו שמוגנים. איפה הנסיעה בעול? איפה הרגשה? אז מה אם אתה גר באזור המרכז? אז מה? איפה הנסיעה שלך בעול עם מישהו אחר? כשאתה רואה אבא שושב שבעה על ילד, אמא שבת שבעה על ילד. מה אתה עושה? איך אתה מסוגל לעבור כך לסדר היום? שלא נהיה בחינה כזאת של עשור בטייבס. והמערכה מתחממת, זה לא הולך להיגמר פה, בצפון נדלק. וכשזה ידלק, אוי לא בואי לנפשוי. מה שעברנו שם זה פינת, זה גרגירים מול מה שיש שם. ואנחנו יושבים שקטים. שקטים. אומרים פרק תהילים אחרי, אוח שם. מה אתה עושה? אמרתי עם הממקים קראתיך, אוח שם, סגור. עשיתי וי. רבותיי, אנשים גדולים לא ישנים על המיטות שלהם. אם חיילים ישנים על הרצפה ועל הדיונות בחול, אני גם חייב לעשות את זה איתם. כמו שהחופץ חיים במלחמה ישן על הרצפה. הרב שם אני ישב על הרצפה. חיילים נלחמים, אני ישן על מיטה? איפה הנסיעה בעול? איפה הרגשה שאתה נמצא שם? רבותיי, יש לנו כוח תפילה בידיים, מגיע עשור בטייבס. הקוסבוך הוא יושב עם פמליה של מעלה ודן, ייבנה בית המקדש או לא? זה הכוח שלו. תפילה! מה יש לנו? אשר לקחתי מיד האמרוי בחרבי ובקשתי, בצלותי וברתי. מה הכוח שלנו? זה החרבות שלנו. אין לנו מישהו שיכול היום להסתכל על נקלסטרלה, לשים לו עין ויעשה גל של עצמות. אין! אם היה, הוא היה עלה למרום ושואל מאת האיש לבוש הבדים, לקבל את הגזרה או לא? אין לנו את זה. איך אנחנו מתכננים מחר לעשור בטייבס? מה אתה מתכנן לעשות בצ'חיס מחר? אתה הולך לאיזשהו מקום אחר חוץ מלשבת במדרש? כל מה שצריך לעשות, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לקרוא את השמיים, זה יום שהקדוש ברוך הוא יושב לדון, ייבנה או לא ייבנה. זה היום, זה היום כיפור שלנו. מחר ההילולה של עשיו, לידיעתכם. מחר ההילולה, לא צריכים משניות. אומר החתם סופר, תזכור, שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו לעד, נתן ליום הזה כוחות, להוריד את הראש שראש מלכות אדום, הראש שלו ירד בעשרה בטבת. אם הראש שלו ירד בעשרה בטבת, גם הראש של סינואר יכול לרדת בעשרה בטבת. ולא רק הוא, גם החיזבאללה, וגם הטרללה, וגם מוחמד דף, וגם אני לא יודע מי. אבל אנחנו לא מספקים בראשים, אני לא צריך ראשים. אני לא צריך לא את הראש של סינואר ולא את הראש של חיזבאללה, לא צריך אותו. אני צריך רק דבר אחד, את מלכנו בראשנו, אני רוצה את מלך המשיח, אני רוצה את בית המקדש, זה אני רוצה. אני לא מחפש חיסולין של סינואן, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ידאג, שהוא יעלה על מיתן חבלה, שלושתם ביחד ויעופו. לא צריכים לטפל, הקדוש ברוך הוא יודע לטפל. בקשה אחת יש לי, ריבונו של עולם, שלח לנו את משיח צדקנו, לא נחכה! שחד וחלילה תיפתח מערכה בצפון, ואז נשאק, למה לא קראנו את השמיים? אם היינו יודעים מה קורה בשנה הזאת, איפה אנחנו נמצאים משמחת תורה, מישהו היה הולך הביתה ביום כיפור? מישהו היה עולה על ישועו ביום כיפור? היינו קוראים את השמיים בתפילה, כדי להביא בך את ישועת עם ישראל. אלא מה? לא ידענו. הנה אנחנו כבר יודעים, מחר מגיע יום כיפור חדש, שהקדוש ברוך הוא דן, אם יבנה בית המקדש או לא, הוא דן אם יבוא משיח צדקנו או לא. זה היום! אל תגיד לא ידעתי! אם הייתי יודע, הייתי בעשרה בטבת, צם ומתפלל מחמש בבוקר עד חמש אחרי צהריים. הנה אתה יודע, ואתה יודע שלמעלה שם הכל מתחמם. אתה יודע שבצפון הכל מתחמם. אל תגיד לא ידעת. בוא ננצל את היום הגדול הזה. בוא ננצל את עשרה בטבת הזה. שכל אחד ואחד יקרא את גזר דין שמיים, ויבטל מעלינו את הגזרה הזאת. והקדוש ברוך הוא יתברך שמו, יביא רפואה שלמה לכל החולים, יחזיר בחזרה את כל השבועים. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לכל המשפחות שנמצאים בבתי המלון, שלא חס וחלילה ינזקו, יש כאלה שנמצאים בשבי של החמאס,
יש כאלה שנמצאים בשבי של היצר הרע באותם מקומות. קדוש ברוך הוא יעזור, שבעזרת השם יביא לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.